סרטון הוראות הזרקה עצמית של קלקסן. צפה בסרטון הדרכה זה מתחילתו ועד סופו, ובכל מקרה, עליך לעשות שימוש בקלקסן על פי הוראות הרופא המטפל שלך. אם אינך מסוגל להזריק לעצמך קלקסן, הרופא או האחות יראו לך כיצד לעשות זאת. אל תנסה להזריק לעצמך אם לא עברת ההדרכה כיצד לעשות זאת. אם אינך בטוח מה לעשות, פנה לרופא או לאחות. סרטון זה לא מהווה תחליף להדרכה של הצוות הרפואי. למידע מלא על התרופה, יש לעיין בעלון הצרכן המצורף לתכשיר. רחץ את הידיים ואת מקום ההזרקה המיועד במים וסבון ויבשם. שב או שכב בתנוחה נוחה, וודא שאינך רואה את אזור ההזרקה המיועד. בדוק את בטנך, על מנת לראות אם ההזרקה הקודמת גרמה לאדמומיות, שינוי בצבע האור, נפיחות, הפרשה דרך האור, או אם עדיין קיימת תחושת כאב. אם כך, פנה לרופא או לאחות. בחר באזור הזרקה באחד מצידי הבטן, במרחק של לפחות 5 סנטימטר הצידה מהטבור. זכור, אל תזריק לעצמך במרווח של פחות מ5 סנטימטר סביב הטבור, רקמה צלקתית או חבורה. יש לשנות את אזורי ההזרקה משני צידי הבטן, מימין לשמאל, כתלות במקום שבו הזרקת לאחרונה. בדוק את תאריך התפוגה הרשום על גבי התרופה, אל תשתמש אם התאריך חלף. בדוק אם המזרק לא נפגע ושהתרופה בתוכו אינה תמיסה צלולה. אם לא, השתמש במזרק אחר של קלקסן. ודא שאינך יודע כמה עליך להזריק. הסר בזהירות את מכסה המגן מעל המחט והשלך אותו. המזרק מוכן לשימוש. אל תלחץ על הבוכנה לפני ההזרקה על מנת להוציא בועות אוויר. פעולה זו יכולה לגרום לאיבוד התרופה. לאחר הסרת מכסה המחט, ודא שהמחט לא תיגע בדבר על מנת לשמור על ניקיונה. אחוז במזרק ביד שבה אינך כותב, ממש כמו עיפרון, ובידך השנייה אחוז בעדינות בכפל אור במקום ההזרקה בבטנך, בעזרת האגודל והאצבע המורה. ודא שאינך מחזיק את כפל האור כל משך ההזרקה. החזק את המזרק בצורה אנכית, כשהמחט פונה בזווית של 90 מעלות כלפי מקום ההזרקה, והחדר את מלוא אורך המחט לתוך כפל האור. הזרק את מלוא תכולת המזרק כך שהתרופה תיכנס לרקמה השומנית התת-אורית של הבטן, וודא שאינך מחזיק את כפל האור כל משך ההזרקה. הוצא את המחט על ידי משיכתה ישר החוצה. מכסה המגן יחסה את המחט באופן אוטומטי. כעת ניתן לשחרר את כפל האור. שים לב, מנגנון הבטיחות המאפשר שחרור מכסה הבטיחות יופעל רק לאחר התרוקנות המזרק על ידי לחיצת הבוכנה במלואה. למניעת חבורות, אין לשפשף את מקום ההזרקה לאחר ההזרקה. השלך את המזרק המשומש עם מכסה המגן למיכל לאיסוף מזרקים, הרחק מהישג ידם של ילדים.